ומה קורה אנשים כאן מאובלינוי, והם נראה לכם איך לעשות את זה סוף הטוב, וגם משחק ב-Five Nights at Freddy's 3. מגיעים לך פה, ל8. מגיעים אתם צריכים ללחוץ, ככה בכל פעם, אתה תלחץ על הפוסטר הזה. פוסטר של בלון בוי. כן. בדיוק. הנה, עכשיו זה פה, אתם רגע, מה הוא? צריכים להתחיל. אני זה מפריע. אולי אתה תצלם, אני שנייה אשחק לך. לא. אני עם יד שבורה, אז אני לא מצליחה לשחק. כן, יד שבורה. יד קנו. אוי, קצת ארוך ממך, אבל שיהיה. גורם רק את האותיות וקצת מהפנים שלך. תודה. אין ככה. אל תלכו דרך פה, תרדו למטה. ככה בכל... לא מהיציאה. אוקיי. עכשיו אתם צריכים לעבור בין בלונים. עכשיו אם אתם נופלים, אתם לא רוצים לדעת מה קורה. מה קורה? מעדיף לכם לא לדעת. טום. עיר של מתי בלון בוי. נכשל. אוי, סליחה. אז אתם מגיעים לבלון הזה. לבלון אתם הצבעוני. יכולים להחטיא בכל זאת, אתם גם ככה תגיעו לבלון. לבלון הצבעוני. אם אתם תצליחו את הכל, זה בלילה 4, אבל... ככה, הנה אתם פה. רק בלילה 4 אפשר להיכנס לזה, נכון? לא, בכל הלילות, ככה אתם עושים, ויש גם של מנגל. בואו ננסה את של מנגל. טוב. פה זה של מנגל, לא פה. אני לא טובה במשחק. אני גם ככה פה. אבל אי אפשר לאכול, זה לא נותן. המורקת. גם נעשה אולי אינטרו חדש להראות שלי ושל מאור. אנחנו עדיין לא יודעים. היום יש לנו ים של צילומים, נכון? ים של צילומים. תגמור את הכל רק ב-12 בלילה. בקיצור אמרו לצאת לכם מנגל, תפייל. אנחנו כאן. ממשיכים. אני כבר אין כוח לצלם. אבל אני אמשיך. אני בחיים. בחיים. יש לנו שבועיים חופש. כן. ייי. ממש כיף לי לחיים. ממש כיף לי בחיים. שוב אחד צעקה. מה? אוי שיט. טוב. גם פרדי, גם ספיינטראפ. זה לא הביא אותי. אני אוהב אותו כמו רץ. הוא רץ. הוא לא רץ. רגע, למה אני רואה כאן משהו אדום? אלבוני. הנה, משהו אדום אלבוני. איפה זה עוד שלנו? הנה, איפה שעלית. כאן. זה מקודם מבעב, שהיה את ההחזקה. טוב חברים, זה לא היה באמת. זה לא באמת, משחק טוב. ככה, עזבי. אצלנו לילה 4 זה מה זה קשה אצלנו. תחכו דקה שיהיה זקה, זה אומר שזה עומד להישאר. יהיה חושר זה. אם יהיה קצת מסך שחור, זאת אומרת שאין, הפסדנו. אם זה ככה. 6-2, יאללה. אני מסתכל על המסך, אני מסתכל דרך המסך טלפון. רק. אין. לא, אומרים כי התבלבלתי. הייתם. עכשיו נתחיל לשחק משחק חדש. כן. היום בסרטון הזה נשחק. הנה אני בסדר, אני במקום הנכון? אתה? כי זה כתוב בלילה 4? לא. רד עד למטה. הנה. כן, תחץ. כן. מחר אולי נעשה גם ספיישל, מה זה ארוך של פסח ונשחק, ומחר נשחק מיליון משחקים של פרדי. אולי מחר נעשה ספיישל, או אולי גם נעשה עוד ספיישל בערב חג פסח של ליל הסדר. נעשה ולוג, יותר נכון. כן. ולוג? איך אני אצלם באמצע ליל הסדר? אתה חושב שאני סתומה? שאני סתומה? אתה סתומים שבסתומים. עזוב, אוקיי. אבל לא יכול לצלם בליל הסדר, מאיפה אני יודעת? איך אתה פותח את הפה? You told me run away. אמרתי, תפתח לי ככה את הפה. די כבר. זה המשחק האחרון. להיום? כאילו. לא, כאילו לצילום הזה.
חמש, ומצ'ה חמש בזיינים, בלילה תהיה לילס, כולו זין. האמת הלילה זה כולו זיונים. תקלי כבר. כבר. משהו ארוך. אולי פרדי עכשיו בא. תסתכלי אז. לא שאני קוראת מחשבות. אמא, הבנת אותי! ייי. אני אתאבד. מה, אנחנו הולכים להתאבד? זה נקרא התאבדות. זה התאבדות מינית. זה התאבדות. אוקיי, אז כן חברים, זה הסוף של הסרטון. כן, אז יאללה ביי! סניה מאו.